Great. Savage confession. הלו. שליח, יש לי חבילה בשבילך, את יכולה לרדת? יש מצב שאתה עולה? שמן, עם טוסטוס, אין פה חנייה, תעשי לי טובת יודעים. הבנתי אותך. תקשיב, אני פשוט... אני מרדימה בדיוק תינוק, אז אני לא יכולה לרדת, זה כאילו סיפור עכשיו, אתה מבין? אתה מבין אותי, נכון? בסדר, אני עולה, אני אעשה לך חוץ לדרך, תודה. תודה, ממש תודה לך. שאתה עושה את העבודה שלך. ממש תודה. מה זה? לא, אמרתי תודה. שמחה. כן, בסדר. יום טוב, תחזיקי מעמד. תודה, יום טוב. ביי. זה עובד כל פעם, זה לא יאמן. טוב, יאללה. יאללה, אני ספר פתוח, דברי אליי. כן? את תהיי ספר פתוח עכשיו? כן? למה לא? תנו לי קלפ, רוצות לתת לי קלפ? חידה. כן. באיזו שעה בבוקר מתעוררת אישה שאין לה ילדים? מתי שהיא רוצה. יפה מאוד. יפה מאוד. וגם הולכת לישון מתי שהיא רוצה. אני יכולה ללכת לישון ב8 אם אני רוצה. זה קורה. אין לי השכבות. אנחנו בקרוב אצלכן, איתי באולפן, ריי סגב. דוגמנית הפלאס-סייז הראשונה בישראל, אני לא יכולה להפסיק להגיד את זה, אני אמשיך להגיד את זה. תמשיכי. והיום יזמת ופודקאסטרית ואשת תוכן, ואני ממש שמחה שבאת לדבר איתי היום. אני שמחה שהתחלת איתי. פתאום יום אחד אני מקבלת הודעה באינבוקס ממישהי שאני לא מכירה. שאלת אותי אם... היי, אנחנו לא מכירות, אבל אני כזה עושה איזה פרויקט על נשים שמתלבטות אם להיות אימהות, וכזה, לא יודעת, יש לי איזה מין תחושה לגבייך שאולי זה רלוונטי לך? סייקיק. אין לי מושג איך קיבלת את הרושם הזה, אבל היית מדויקת כהרגלך, ונוצר קליק. כן. אז איך זה לך היום לבוא ולדבר על הנושא הזה שהוא נושא... כאילו הוא נושא שאת לא הרבה מדברת עליו, לא שמעתי אותך כל כך מתבטאת לגביו. תראי, זה נושא שהוא טאבו, במיוחד במדינת ישראל. לא טוב למדינת ישראל שאני לא אביא ילדים. הם רוצים שכולנו נביא ילדים. אני גדלתי במשפחה שתמיד זה היה המשמעות של הנשיות ושל בכלל מה לזה להיות בן אדם. זה להעביר את זה הלאה. ולהשאיר משהו בעולם, והאהבה הגדולה הזאת שאימא שלי מספרת עליה, שכאילו באמת זה משהו שידעתי שיקרה מתישהו. בגיל 25 הבאתי את הנושא הזה לשולחן האוכל. אבא שלי כבר לא היה בתמונה, אימא שלי ואחותי פשוט, מה זה סתמו לי את הפה? כאילו אמרתי משהו עכשיו, שצריך, לא יודעת, להעניש אותי עליו. והיום, דווקא בחצי שנה האחרונה, מאז המלחמה, אני מרגישה שדווקא יש לי יותר לגיטימציה לדבר על זה. שלא להביא ילדים. אני מתלבטת, אני יכולה להגיד לך יש ימים שאני ממש לא רוצה, ויש ימים שאני חושבת שאולי, ואני משחקת עם זה כזה. כן, זה מוכר לי מאוד. אני בעמדה דומה. את מרגישה אבל שכאילו את נוטה יותר לכיוון מסוים כרגע? כן, אני חד משמעית נוטה לכיוון הלא להביא ילדים. אני חושבת שגם יש לזה המון מקום היום, לשיח הזה. דווקא בתקופה מאוד כאוטית, לא בטוחה, לא ודאית. וואלה, העולם היום, נכון שתמיד היו משברים, אבל העולם היום הוא, תשמעי, אנחנו חיים בתקופה מטורפת. עם ה-AI והטכנולוגיה הזאת שרק מתפתחת, וחיים על מאדים, וכאילו,
את אומרת, אני חיה בתקופה הכי מטורפת שהייתה ever לדעתי, לא יודעת, זה... נראה לי שכל אחת מרגישה בתקופה שלה שהיא בתקופה מטורפת. את יודעת? מה? אבל מתי היה לך בינה מלאכותית? מתי היה לך... היו דברים אחרים, היה פתאום רדיו, אימא'לה, מה זה רדיו? אוי ואבוי. את יודעת, כאילו, זה פחות מה שכאילו מעסיק אותי. מעניין אותי מה אומרות לך, מה חושבות עליי. יש כאלה שממש מפרגנות, ויש כאלה שאומרים לי שאני חכמה, ושאם הם היו חושבים על זה לפני שהם עשו, אז יכול להיות שההחלטה שלהם הייתה שונה. יש כאלה שמנסים לשכנע אותי שאני טועה, ושאין אהבה גדולה כזאת, ושאני הולכת להפסיד את הדבר הכי מדהים שיכול לקרות לי בחיים, ושאני אהיה אימא מדהימה, ואימא שלי אומרת, את עדיין לא אימא, את עדיין לא החלטת, את עדיין, כאילו היא ממש, ממש חשוב לה שזה לא יהיה סופי. כן. וגם אני אומרת, כרגע לא. בעצם את המון שנים היית ממש אקטיביסטית ופעילה בכל הנושא הזה של שינוי אידיאל היופי. והתעסקת בזה המון, ועשית גם באמת עבודה מדהימה, כי אנחנו רואות עכשיו את התוצרים של הדברים שאת התחלת לעשות לפני כזה 10 שנים. 15 שנה. לא יותר, 15 שנה. ופרשת. החלטתי רגע לצאת. את יודעת, כאילו שאת מרגישה שאת נמצאת במקום שהוא לא נכון לך, ואפילו רעיל. אני חושבת שהדבר הראשון שצריכה לעשות זה כאילו לצאת משם. נכון. לעצור רגע ולהסתכל. אז זה בדיוק מה שעשית. כן. מצאת אהבה, התחתנת, עברת לפרברי קריית אונו. את כאילו מאוד חיה חיים כזה של סלף-קר. כאילו, אני קוראת לך גורו לייפסטייל, וגורו כאילו וולנס, ואת צוחקת ממני, אבל את באמת חיה חיים שמאוד מודעים לגוף ולנפש שלך, ואת מספרת לי שזה בגלל שאת אישה רגישה מאוד. את יכולה להסביר לי מה זה אומר? טוב, אז תראי, אני לא מומחית לזה, ושמעתי על המושג הזה, אנשים רגישים מאוד פה ושם, להגיד לך מה זה אומר? לגבייך. לגביי, אוקיי, אז לגביי זה אומר שאני מאוד רגישה לרעש, מאוד רגישה לריחות, מאוד רגישה לעומס של אנשים, חושך לא בא לי טוב. חושך ממש לא נעים לי. משהו חושי, את מתארת. כן, גירויים חושיים משפיעים עליי יותר ממה שמשפיעים על המשפחה שלי, על אנשים שאני מכירה. זאת אומרת, היום לאט לאט אני מכירה יותר ויותר אנשים רגישים מאוד, וזה מחזק אותי, כי אני מרגישה שאוקיי, יש לגיטימציה לתחושות שלי. זה משהו שהרגשתי אותו כבר מגיל מאוד מאוד צעיר, בילדות, את יודעת, אם שולחים אותך לקייטנה, ואת ממש סובלת מהחום, אני זוכרת עד היום איך אני סבלתי, שלקחו אותנו ברכבת לירושלים, ואני עם אמיץ פטל, עם המימייה, סובלת מחום, וכאילו אומרת לעצמי, זה אמור להיות כיף? אוקיי? אז כאילו אני הייתי ילדה כזאת. אני מאוד מאוד אחת של אינטימי ואחד על אחד, וזה, נגיד, בזה בא לידי ביטוי הרגישות יתר שלי. מאוד קשה לי כשעמוס ורועש, ואני מאבדת את עצמי. ג'ימבורי. ג'ימבורי. וואו. את כאילו בג'ימבורי? לא, זה... אני עם התמים באוזניים. וקלונקס בפה. וקלונקס בפה, חד משמעית. ולאורך השנים הדחקתי כדי להיות נורמלית, כדי להשתייך, כדי להתאים את עצמי. ואני חושבת שהרבה מאוד שנים רציתי להשתייך. זה היה הדרייב שלי, זה היה החלום שלי, זה היה הדבר שחיפשתי, שייכות. כן, אבל זה אירוני, כי בעצם מה שאת אומרת, רציתי להשתייך, אבל מצד שני, הרגישות יתר הזאת שאת מדברת עליה, היא גם איזשהו חסם מלהביא ילדים לעולם. כלומר, ההשתייכות האולטימטיבית פה במדינת ישראל, לאישה בגיל פריון, היא להיות אימא. היום, בגיל עוד שנייה 40, אני מבינה שהשייכות שלי היא אחרת. זה כבר לא שאני רוצה להיות חברה של מלכת הכיתה, שהזמינו אותי למסיבות, ושיהיה לי חיי חברה מאוד מאוד פעילים. זה לא הסיפור. זה
שאנשים יכירו, אנשים שנמצאים בסביבה שלי ואני מנהלת איתם מערכות יחסים, יכירו אותי בשביל מי שאני באמת, ולא בשביל איזושהי גרסה כזאת עם פסאדה מאוד נורמלית, או... כן, את מבינה? בטח. קראתי עכשיו מישהו שכתב משהו נורא נורא יפה, הוא עובד סוציאלי, והוא גם אוטיסט, קוראים לו איתי קנדר. מקווה שאני אומרת את השם שלו נכון, והוא כתב, איך זה שלא כזה מבקשים מצמחים להיות נורמליים? למה לא אומרים כזה, זה הצמח הכי נורמלי שיש? כי יש מגוון בטבע, יש צמחים שחיים במים, ויש צמחים בחוץ, ויש צמחים כאלה, ולמה אנחנו כאילו מקבלים את זה בעולם הצמחים, אבל לא מקבלים את זה בעולם בני האדם? וממש זה ריגש אותי, כאילו היה בזה משהו שממש קלה לתחושה הזאת של החוסר נורמליות הזאת, שאת כן. מתארת. כן. שגם הייתה לך כאילו, בעבר, מילדות את מרגישה את זה. נכון. כן, אני גדלתי בבית עם אבא הלום קרב. היום אנחנו יודעים להגיד את זה, אז זה לא היה מאובחן. וזה יצר השתלשלות אירועים מאוד לא יציבה בבית, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת ממש הבית, ממש המגורים, עברנו הרבה. ואני בתור האחות הבכורה, הילדה הבכורה, ממש הייתי עוד הורה בבית. זאת אומרת, הייתי כמו חברה של אמא שלי, הקשבתי לכל הבעיות שלה, ורציתי לדאוג שיהיה לה יותר נעים. ואני חושבת ששמה גם התחלתי לחלום על לעשות מלא מלא כסף כדי להציל את המשפחה שלי. אז באמת, בואי נדבר על הכסף. אני מרגישה שהקולות שרוחשים מסביב, זה שכסף זאת לא סיבה לא להביא ילדים לעולם. כלומר, כל ילד יש לו את המזל שלו, והוא זה שיביא לך את הכסף, ותודעת שפע. אני חושבת שזה הרבה יותר מורכב מזה. זאת אומרת, כן, חד משמעית להביא ילדים זה מאוד יקר, ובואו נדבר, בואו כאילו נציף את זה, נשים את זה על השולחן. זה דבר נורא יקר. אנשים עושים ילדים בלי לחשוב. את יודעת, גם אצלנו בבית, אנחנו 4 ילדים. את יודעת, כאילו, באיזה קטע מביאים כל כך הרבה ילדים כשאין איך לפרנס אותם? אני לא מבינה את זה. מצד שני, תודה רבה על כל אח ואחות שיש לי, אני שרופה עליהם. באמת, הם הבסיס שלי, הם מכירים אותי כל החיים, לא הייתי מוותרת עליהם, אוקיי? אבל אני חושבת שאם את מביאה ילד לעולם, אני אדבר בשם עצמי. אני רוצה שיהיה לו עולה את כל הפסיליטיז, את כל האפשרויות, את כל ההזדמנויות, ושגם אני אזכה להיות איתה, או איתו, וכן להיות אימא. זאת אומרת, אני כן רוצה לתת את תשומת הלב, ואת הזמן, אני חושבת שכאילו אין אפשרות אחרת. אם אנחנו רוצים באמת שיצאו ילדים שלא מחוברים כל היום למסך, ושאנחנו לא מצליחים לתקשר איתם, אז אנחנו צריכים להיות איתם. ככה אני תופסת את זה. כן. אז יש פה גם את העניין הזה, וגם, אז תמיד, אתה יודע, תמיד התעסקתי בקריירה, לפתח את עצמי, וידעתי שכאילו יום אחד אני אפגוש מישהו, וכנראה יהיה לנו ילדים. כן. וזה קטע, כי יש פה ספר של שרה בלאו, שהיא חברה שלי, והיא גם מספרת שהיא אין לה ילדים, אבל זה לא היה מכוון, זה פשוט קרה. וגם אני מרגישה שזה פשוט קרה לי. זאת אומרת, הייתי כל כך עסוקה בלשרוד את החיים, בלהפוך את עצמי למשהו, לשקם את עצמי מטראומות ילדות, אתה יודע, את כל הדבר הזה, בתוך תל אביב, שזאת עיר מאוד מאוד מחשמלת כזאת, כאילו, כל הזמן יש הזדמנויות, כל הזמן יש משהו, כל הזמן... כן. הייתי המון בחוץ, המון מסתובבת, מסיבות, השקות, צילומים, זאת אומרת, חייתי חיים שנראים מאוד זוהרים מבחוץ, אבל בפנים הייתי בודדה. חיפשתי את הבן זוג שיגיע ובאמת, לא יודעת, ידעתי שמחכה לי משהו גדול בזוגיות הזאת. ובאמת חיכה לך. באמת חיכה לי, כן. לקח זמן. לקח זמן לשניכם, אתם זוג, כאילו, אהבה מבוגרת כזאת. נכון, שנינו זה בעצם
הזוגיות המשמעותית הראשונה ביחד. שזה וואו. זה וואו. כי הוא גם מבוגר ממך, הבן זוג שלך. כן, הוא מבוגר ממני ב9 שנים. אז כן, כן. הוא חשב שלא יהיה לו, והוא היה בטוח שכבר זהו. ויתר על הסיפור הזה. אני אמרתי לאמא שלי שיש סיכוי שלא יהיו לי ושתתכונן. לא יהיו לך ילדים? לא יהיו לי ילדים, לא יהיה לי בן זוג. היא כל הזמן אומרת, עדיין, ועדיין אין לך בן זוג, עדיין אין לך ילדים. עד היום היא אומרת את זה. היא רוצה, כאילו היא רוצה. ברור, ברור. זה לא כזה ברור. זה לא, באמת, זה לא כזה. למה? אבא שלי, נגיד, אני שואלת אותו, אתה רוצה עוד נכדים? והוא אומר לי, לא. מספיק. זה קטע. כן, לא, אמא שלי רוצה כמה שיותר. והייתי רוצה להעניק לה את זה, אבל בסוף אני זאתי שצריכה לגדל אותם. נכון, אז נכון. בעצם חשבנו שזה לא יקרה לנו, ואיכשהו זה קרה לנו, וזה נס. זה ממש נס. אהבה. האהבה בינינו. והחיבור, כאילו, מאחלת את זה לכל מי שאני אוהבת, ובכלל, אני מאחלת לכולם שיהיה להם כזאת זוגיות מפתחת ומפרה, ובאמת אני מרגישה שמאז שהכרנו אני רק גדלה וצומחת ושוברת דפוסים ישנים, ומצליחה כאילו להתגבר ולעבור הלאה. זאת אומרת, ברגע שיש לי איזושהי מראה של עיניים טובות שנמצאת שם איתי ויד ביד, פתאום אני מצליחה לפצח ולהצליח בדברים שלא הצלחתי קודם. יש איזה פחד שכאילו להביא ילד או ילדה לתוך הקשר הזה, זה קצת יהרוס את הדבר הטוב? זה בדיוק זה. זה בדיוק זה, מבחינתי. עכשיו, מה הקטע? אני הייתי בטוחה שאני אכיר מישהו, גם שרה הייתה כל הזמן אומרת לי, תהיו לך משפחה גדולה עם ילדים, אני רואה את זה וזה. ואמרתי לה, טוב, מהפה שלך לאלוהים, אני לא האמנתי, באמת, היינו נפגשות, ואמרתי לה, שרה, גם אני רואה אותך, ואת רול מודל בשבילי, אישה שיש לה חיים מלאים, מהממת, מצליחנית, ואין לה ילדים. זה כאילו נתן לי כוח. וואו. ואמרה לי, אבל ריי, לא רק שתהיה לך זוגיות, יהיו לך ילדים. אני רואה אותך עם ילדים בעתיד. כאילו, היא כל הזמן הייתה אומרת את זה. אבל מה זה עשה לך? האמנת לזה? רצית להאמין לזה? לא האמנתי לזה, אני חושבת. לא האמנתי לזה, אבל רציתי, בטח. רצית, כאילו בתקופה הזאת, את אומרת, רציתי ילדים. רציתי את הנורמטיביות, רציתי את השלב הבא של החיים, לא רציתי להמשיך... כאילו, היו לי חיים טובים ומלאים לפני זה כרווקה, אבל מאוד רציתי את הדבר הזה, את הבית הזה, לבנות את הבית שלי, את התא המשפחתי שלי. ואז הכרתי את אוהד. ואוהד הוא על-הורי בהגדרה, זאת אומרת, הוא לא מעוניין. ובהתחלה זה מאוד מאוד הטריד אותי. זאת אומרת, לא ידעתי את זה איך שהכרנו, אני חושבת שקצת אחרי זה הבנתי שזה באמת כאילו ממש החלטה, זה לא איזה משהו כזה. אבל פגשת אותו, הוא היה על-הורי, ואז אמרת, רגע, שנייה עם העל-הורי הזה. אני לא יודעת. אתה לא יכול להחליט עליי. נכון. כן. ואז מה היה? כן, היה איזשהו ויכוח, כאילו, הייתי בהלם בהתחלה. היית בהלם? כן, כאילו, הוא חזר מאיזשהו טיפול, מאוד מאוד נסער, והוא אמר לי, אני צריך להגיד לך משהו. לא יהיו לי ילדים. יואו. אני לא מתכוון לעשות, כאילו, כדאי שתדעי את זה. והייתם ביחד? הייתם ביחד. כבר גרנו ביחד. אוקיי. כן, זה דבר. כן, אני כזה, וואו, רגע. מה קורה פה? והסברתי לו שהוא לא יכול להחליט עליי. כאילו, אם אני ארצה ילדים, אני ארצה זאת אומרת, זה מה, זה אולטימטום? לא הבנתי. כאילו, אתה אומר לי עכשיו שאם אני ארצה ילדים, אנחנו לא נהיה ביחד, אז אולי כדאי כאילו... לפרק. ואז הוא ממש כאילו הבין את גודל הטעות שלו, הוא אמר, סליחה, אני מצטער, אני לא... כאילו, באמת, הוא היה נסער, ואמר לי שהוא כל כך אוהב אותי, שהוא מוכן לעשות איתי ילדים אני ארצה.
אבל אז משהו קרה, ואת כאילו, את לא רוצה אבל אז עכשיו. מה שזה נתן לי, זה את ההזדמנות באמת להגיד, רגע, אני כל השנים חשבתי שזה מחייב, אבל הנה, יש לי כאן אפשרות לבחור שלא, אז אני צריכה לבדוק עם עצמי מה אני באמת רוצה. כן, זה נתן לך איזה חופש. נתן לי חופש, אבל מצד שני, מה אנחנו רוצות? אנחנו יודעות מה אנחנו רוצות? אני בתחום הזה, תקשיבי, אחותי, אני לא יודעת. בשביל זה אני מדברת איתך, לנסות להבין את עושה מחוויות את של העבודה אחרות. את עושה את הדבר הכי מדהים שיש. אני חושבת שהתהליך הזה, מעבר לזה שהוא עוזר לך, הוא יעזור להרבה מאוד נשים. אני הלוואי. שומעת כל כך הרבה נשים היום שמתפכחות, גם כאלה שילדו ומצטערות על זה, או לא מצטערות על זה, אבל אומרות, המחיר הוא אינסופי. כן. המחיר הוא אינסופי, ואנחנו לא יודעות למה אנחנו נכנסות שאנחנו עושות את זה. זה נראה איזה משהו טבעי כזה, שכולם עושים אותו, וכשזה, איך אומרים? כשזה שלך זה אחרת, נכון? בטח. בטח. זאת האהבה הגדולה, הכי גדולה שתקבלי אי פעם, שתחווי אי פעם, כאילו מספרים לך על זה דברים, שאת אומרת, אני לא אחווה את זה, שאני רוצה להתנסות בהכל, ואני אמיצה, ואני קופצת למים, ואני מנסה, ובאמת, אין לי... כן, את באמת נועזת. אני כן. נועזת. כן. אני חננה, אבל אני נועזת. נכון. ואת זה אני לא אעשה, את הדבר הזה. כן, שזה ההרפתקה של כן. החיים. אנחנו גדלנו לתוך עולם שבו העולם שייך לצעירים. כל הפרסומות וקוקה קולה, ואני זוכרת כאילו, את יודעת, הפרסומות, הכל זה כאילו צעירים, MTV, ואת כאילו יש לך איזה חלון הזדמנויות מאוד מאוד קטן, להיות הכי מגניבה שיש, ולהצליח בגדול, ולהיות כוכבת. נכון. בשנים האלה של גיל, של... 20 עד 40 כזה, לדעתי. אפילו עד 30. אני חושבת שאחרי 30 כבר הרגשתי קצת פחות רלוונטית. אז את אומרת שעכשיו, כשיש אותך, ואת מרגישה רלוונטית, וטוב לך, כן. אז... אני כאילו כבר בת 40, ואני מתחילה להתכמת, את יודעת, אני כבר לא מגניבה, לא יעזור כלום, אני לא ג'ן זי, אבל אוקיי? איך זה מתקשר לילדים? אמרת משפט מדהים קודם, תגידי אותו שוב. אמרת כאילו, למה אמרתי- שעכשיו אני אכניס... אמרתי שסוף סוף יש לי אותי, ואני יודעת מה הערך שלי, ואני יודעת, מכירה את עצמי ואת החיים שלי, אני בוחרת, אני שמה את כן. הגבולות, אני מייצרת לעצמי את מערכות היחסים המיטיבות בחיים שלי. למה שלתוך הגן עדן הזה, סוג של, אני אכניס, זאת משוואה שהיא כבר עובדת, למה שאני אכניס לה עוד משתנה? זה מה שאני שואלת. זה גם באמת משתנה, את לכי תדעי מה יצא. אי אפשר לדעת מה קורה, זה ממש כאילו ביצת הפתעה. אי אפשר לדעת מה קורה. ליטרלי ביצת הפתעה. אי אפשר לדעת מה יש שם. יכול להיות היצור הכי פלאי ומקסים וזה. ויכול להיות שהוא יגיע גם הכי פלאי, ועדיין אני מאבדת את החופש שלי, ויש לי אחריות 24/7 על יצור אחר, בזמן שבאמת כל השנים חיכיתי לתקופה הזאת. כל החיים שלי רציתי להגיע למצב הזה שנוח לי עם עצמי, כן. ובטוח לי, וטוב לי, ואני מרגישה שייכת, ואני מגשימה את החלומות שלי, כאילו הכל כזה ביחד. מבינה, הגעתי למקום הזה, ועכשיו אני אשבש אותו? כן. זאת השאלה. כן. אני חושבת שאם הייתי מכירה את אהבת חיי בגיל 20, את יודעת מה, הוא גם לא היה חייב להיות אהבת חיי, יכול להיות שכאילו הוא לא היה אהבת חיי. גבר. אני מכירה גבר ראוי, והייתי מתחתנת איתו בגיל 25, עושה ילדים, אז היום היו לי ילדים גדולים. זה כאילו, זה היה יכול לקרות. כן. וזה לא קרה. ואני אומרת, דווקא הכרתי את אוהד, שמאפשר לי לחשוב אחרת, ולשבור תבניות, ולשבור את התבניות של עצמי, ולעשות משהו שאולי הוא לא מקובל, אבל וואלה, כשחושבים על זה, אף פעם לא עשיתי מה שמקובל. מעולם. נכון. רציתי להיות שייכת, אבל עשיתי את הדברים אחרת. אז וואלה, כנראה שזאת אני. ובגיל 40 אני מקבלת את זה. אז כן, יש עדיין מדי פעם את ההתלבטויות אם כן, אבל בגדול אני חושבת
אם את שואלת אותי עכשיו, אז לא. את מדברת, ואני תוך כדי חושבת על העובדה המדהימה שאני יודעת עלייך, ושאנחנו עכשיו נגיד, שאת בעצם כבר אימא. זה לא נכון. את אימא ביולוגית, תקשיבי. לילד או ילדה, שאת לא מכירה. אימא זה בעיניי, שוב, כמו שאמרתי קודם, אימא זו מישהי שמבלה זמן עם הילדים שלה, משקיעה בהם, מטפחת אותם, מבלה איתם, באמת מזיעה איתם, צוחקת איתם. את יודעת, עושה את כל הדברים שמחברים, שיוצרים את הבונדינג הזה, את הביטחון הזה, את השייכות הזאת. אני לא חושבת שזה שתרמתי את ה-DNA שלי למשפחה שלא יכלה להביא ילדים לפני 10 שנים, הופכת אותי לאימא באיזושהי צורה, ממש לא. בואי נספר את הסיפור. אבל כן, החומר שלי מסתובב בעולם. כן, בואי נספר את הסיפור הזה. סיפור האימהות הביולוגית של ריי. ניו יורק, 2014. כן. את נמצאת שם כי את רוצה להצניע את הקריירה שלך בחו"ל, נכון. ואת נקלעת לאיזה מצב כלכלי מבאס. נכון. שזה ברמת, אגב... את יודעת, ברמה שאין כסף, בארצות הברית אין לך אפשרות להיכנס למינוס, את על האפס. אז אצלי זה היה יכול להיות כאילו $50, ואני חייבת להסתדר עם זה גם לנסיעות, גם לאוכל, גם, את יודעת, זה דברים כאלה. כן. זה יכול להיות שפתאום נכנס לי איזה $200 ואני עפה, כאילו, את יודעת, זה סכומים כל כך קטנים. קשוח מאוד. אבל באמת חייתי שם על האפס, ממש, מיום ליום. ואז מגיעה הצעה. שמעתי על סוכנות של תורמות ביציות יהודיות. זאת אומרת, יש מישהי שחיה המון שנים כבר בניו יורק, ויש לה עסק, ביזנס לכל דבר, שהקימה בגלל הכאב שלה, כי היא עשתה את הילד שלה דרך תרומת ביצית, והיא הבינה שיש לזה שוק, ומשם הכל היסטוריה, כולם עוברות אצלה. כאילו, היא בעצם הסוכנות היחידה, לפחות אז היה הסוכנות היחידה של ביציות יהודיות. איך את בכלל כאילו אומרת, כן, זה דבר שאני מעוניינת לעשות. תשמעי, $8,000 למישהי שאין לה כסף. יפה. אני ידעתי שאני פוריה. ידעתי שיש לי את זה, כי כבר נכנסתי להיריון בעברי. וזה, אני חייבת להגיד שאני גם נורא סקרנית. ופשוט זה סקרן אותי, זה באמת סקרן אותי. כן. אז זה קטע, כאילו, היום אני מבינה שהרבה דברים עשיתי כי אני נורא סקרנית. זה כאילו. אז פגשתי אותה, היה חיבור, היא מאוד התרשמה ממני, עברתי כל מיני מבדקים, צריכה לעבור 1,000,000 מבדקים, ואמרה לי, אוקיי, אנחנו נחפש לך התאמה. ואני כבר חזרתי לארץ, כבר התחלתי ללמוד, לארצות, חזרתי לארצות, היו לי כבר עבודות, כאילו, כן כבר התאזנת קצת. התאזנתי וכן, וחזרתי לאיזשהו פלואו, ופתאום היא אמרה לי, בואי, וזה היה בחגים, אז אמרתי, קדימה, 3 שבועות, בסן דייגו, זה גם חופשה, גם זה. מה עושות? הלכתי על זה. מה עושות? זה כאילו הכל טיפולי פריון בשביל לשאוב ביציות בעצם? כן. את מזריקה לעצמך 10 ימים הורמונים לבטן, כמו שעושות מי שעושות הפריות וכל נכון? כל ה-IVF ודברים האלה. תכלס, הייתי מאוד פרקטית, אני צריכה את הכסף, הייתי שם בקליניקה, וקמתי מההרדמה. זה הרדמה כללית. כן, כן. קמתי מההרדמה, ואני רואה שם את הרופאה ששאלה אותי, באמת, השירות מקסים, ארצות הברית, אני לא היה לי הרבה חוויות. ממליצה לתרום ביציות, למכור את הביציות שלך בסן דייגו. כדאי. זה גם חופשה, יש כלבי ים. נתנו לי אוטו. אפשר להסתכל. כן. אוקיי. הכלבי ים מסריחים רצח, אז אבל הם התרחקו. מתוקים. כאילו, זה נראה נורא יפה ופסטורלי מהזה, אבל כשאת שם, כאילו. אז אני פוקחת את העיניים, אני רואה את הרופאה מולי, מחייכת, ואומרת שהכל עבר בטוב, ואני כאילו ממש התחלתי לבכות, ואמרתי, I'm so grateful. אני כל כך מתרגשת שאני יכולתי לעזור לזוג להקים משפחה.
וממש זוכרת את הרגע הזה בתור רגע מרגש, והיא גם נורא התרגשה, שאני מתרגשת, אז זה היה כזה, התחבקנו, וכזה, ואת בעצם חוויה טובה. יודעת שזה הצליח, משום שפנו אלייך אחר כך שוב, אותה משפחה, יס. כי הם רצו אח או אחות ביולוגית. אלת הפריון. ממש, ממש. כן. וכבר לא הסכמת, החלטת כאילו... לא, זה הספיק לי פעם אחת. את חושבת על זה לפעמים, על הילד או הילדה שמסתובבים בעולם עם ה-DNA שלך? לא ממש. לא ממש. אנחנו גם חתומים על הסכמים שאסור להם לפנות אליי, ולי אסור לפנות אליהם, אנחנו לעולם לא נדע מי זה מי. יכול להיות שהם נמצאים באוסטרליה, או לא יודעת, באיזה חור אחר. כן. אני לא יודעת איפה הם נמצאים, ומי הם, וכמה ילדים הם עשו מהביציות, כי היו 14 ביציות. יכול להיות שהם יכלו להיכנס כמה פעמים וואו. להיריון כן. יכול להיות שיש לי 3 ילדים. וואו. במרחב הקוסמי. ואת לא יכולה לדעת. לא, וזה גם לא מעניין לא אותי. מעניין אותך בכלל. לא, מה אני רוצה? כאילו, אני הרי לא רוצה. אז אבל יכול להיות שאת לא רוצה עכשיו להיות אימא, כי בעצם הגוף שלך כבר הגשים את הפוטנציאל שלו, הגנטי, הביולוגי, האבולוציוני. זה אני לא- תוהה, יחד איתך. ואז כזה, זה לא דחוף, כי זה כבר... יש לי לא, איזה אבל ילד. לא, יש משהו כל כך חזק בזה שאת בהיריון. אינקובטור אנושי שמגדל יצור בעולם הזה, והיצור הזה יוצא החוצה, ויש לו חיים משלו. זה כמו, אני מרגישה שזה כמו איבר שלך, שהתנתק מהגוף, תחשבי, היד מתנתקת מהגוף, והיא פשוט מסתובבת בעולם, כאילו, לבד. יש לה את הרצונות שלה, יש לה את החלומות שלה. נכון. היא כאילו, זו תחושה שהיא, בשביל מי שהיא רגישה מאוד, אני מדברת בשם עצמי. זה בלתי נסבל, התחושה הזאת שיש, אני לא יכולה להיות שם בכל רגע, כן. להגן עליה. יש בך משהו שהוא מאוד טוטלי. כשאת מדברת על אימהות, אני שומעת לאורך כל השיחה, שיש בך משהו שאומר, צריך לתת את 100%, וצריך להיות שם כל הזמן, וצריך כל הזמן לשמור. ואני כזה שומעת את זה, ואני אומרת, אולי אפשר להיות אימא 80%. לא, אני לא אומרת אני לא רוצה שזה יישמע ככה, זה לא שאני חושבת שכל אימא צריכה להיות 200%. באמת, כאילו רק עם הילדים שלה, זה ממש לא. אני כן חושבת שנשים צריכות וחשוב שהם יגשימו את עצמן והכל, אבל אין מה לעשות, יש פה מחיר, יש פה יצור, שאת רוצה שהוא יצליח, והוא יפרוץ, והוא יגדל ויהיה בריא, חשוב להשקיע בו, אני לא יודעת, ככה זה מרגיש לי, כן. אני אבל ברמת הנגיד, שנייה, מסיבת חנוכה בגן, סבל נוראי חייבים בשבילי. לבוא? אני חושבת שכן, בשביל הילד, בשבילו, רק בשבילו. אני רוצה להציע שלא חייבים לבוא. באמת? שאפשר להיות אימא פח. ואת לא חייבת את לבוא. חושבת אם את תחליטי בסוף להביא ילדים, את חושבת שאת תהיי אימא פח? אני לא אהיה פח, אבל אני לא אהיה ב100% שלי. את לא יודעת, את לא יודעת. את לא יודעת מה תהיי. קודם כל, נכון, לא יודעת כלום. אני רוצה להציע לעצמי, כי אני גם כזה סופר פרפקציוניסטית, ורוצה שהכל יהיה טייט, וכאילו... אבל כאילו אולי לא חייבות. את יודעת, כאילו, אפשר קצת להזניח. אפשר קצת להתעלל. את רוצה להגיד לי, את רוצה להגיד לי שאת לא תקפיצי אותם לחברים ולחוגים, וכל אחר צהריים תעשי רונדלים עם הילדים? לא יודעת. לא? לא יודעת. לא יודעת. אבל למה זה כאילו... זה חלק מהעניין, זה חלק מהעניין. כשיש לך ילדים, אז יש כל מיני חברויות וקשרים שנכפים עלייך, או מקומות שאת צריכה להיות בהם בשביל הילד. שזה מלחיץ נורא. נורא מלחיץ. להיות בקשר עם הזולת, זה כאילו... עם זולת שאת לא בחרת. כן. זולת שאת לא בחרת. אני לא כאילו, הקטע זה שגם חוויתי את זה מאוד בנעוריי, אני במקום מלצרות, בטח את היית מלצרית טובה. הייתי מארחת. מארחת, אוקיי. אז אני הייתי מלצרית מאוד מאוד גרועה, ודווקא הייתי בייביסיטר מצוינת. גם אני עשיתי קייטנות וזה. כן. כל החיים הצעירים שלי הייתי בייביסיטר. כן.
ואני טובה עם ילדים. ואני מנוסה עם ילדים, והייתי גם בכל המסיבות והקייטנות והמדורות ומה שאת לא רוצה עם ילדים. אז אני יודעת על מה מדברים, כאילו על מה המחיר. אני יודעת איך זה מרגיש. זאת אומרת, נכון, אני לא מבינה מה זה אותה אהבה כל כך ענקית הזאת, שפתאום נפתח לך חדר בלב, ופתאום לא אכפת לך שהוא צורח כל הלילה ואת לא ישנה. אני לא יודעת מה זה, אבל אני מתארת לעצמי שזה פאקינג קשה. זה קשה מאוד. אבל אני אשאל אותך ככה, עכשיו את מגלה שאת בהיריון, נגיד. מה את עושה? וואו, אין לי תשובה לזה, אחותי. אין לי תשובה לזה, אני מפחד מזה רצח. כאילו, כאילו היקום יחליט בשבילי, בעצם. אני גם יודעת שאני לא רוצה לעשות את זה מלאכותי, אז אם זה יקרה באופן טבעי, יכול להיות שאני אשאיר אותו. אבל וואו, תקשיבי, אני לא יודעת. אני באמת לא יודעת. תגידי רגע משהו אולי על התגובה של הסביבה. של המשפחה שלך, של הסביבה שלך. אני כן יודעת שאת כאילו מצאת לך איזה מין קבוצת שוות קטנה של נשים שהן לא אימהות, ששם כל קול. אבל מה קורה באמת בסביבה של המשפחה? איך מגיבים לבחירה הזאת שלך? תראי, אני לא מדברת על זה יותר מדי. עכשיו אני לא הולכת, כולם. כן, עכשיו כולם ידעו. אני לא מדברת על זה יותר מדי, אני זורקת פה ושם לאמא שלי, השבוע דיברתי עם דודה שלי, ישבנו לקפה והיא שאלה, נו, מה איתכם, נו? אז אמרתי לה שאני לא חושבת שיהיו לנו. כן, יש איזו פליאה. אחותי למשל מפרגנת לי בהחלטה, כי היא אומרת, אני רואה כמה, זאת אומרת, היא אימא מאוד מאוד טוטלית, והילדים שלה מדהימים, חמסה, אבל אני רואה, אני מדברת איתה כל יום, אני רואה כמה זה אינטנסיבי, אני רואה כמה הם על הראש לה, כל היום על הראש שלה. אין, אני חייבת את החופש שלי, אני חייבת את הזמן שלי, ואני חייבת את כן. אני חושבת שזה המקומות האלה שאת יכולה להתען. אין אותם לאמהות. את לא יכולה פתאום לקחת עכשיו 3 ימים במיטה. את לא יכולה להגיד שאת חולה ולנוח. אין דבר כזה. כן, זה עוד אזור בבית. הבית הופך להיות עוד אתר עבודה. כאילו, במקום לסיים את העבודה שלי, לחזור הביתה ולנוח, הבית הופך להיות מקום שהדומסטיות שלו היא כאילו הופכת להיות עמל. זה קשה. מאוד. אבל אחותי עפה על זה. אני אומרת, כאילו, כן, נשים עפות על זה, אבל אני אומרת, זה שהן עפות על זה, זה לא אומר שאחרות לא סובלות. אז נכון. בואו רגע נחזור לנדירות ולחד פעמיות של כל אחת מאיתנו, אנחנו שונים. הנורמה קיימת בשביל חברה קפיטליסטית שרוצה להכניס אותנו תבניות, ולגרום לנו להרגיש כל הזמן לא נוח מזה שאנחנו לא מתאימים לתבניות, ושאנחנו נצרוך בשביל זה המון מוצרים, וזה מה שמניע את הכלכלה. מה היה קורה אם אוהד כן היה רוצה ילדים? אני הייתי עושה, ברור. מה? כן. ככה בקלות? כי לא הייתה לי אפילו את ההתלבטות הזאת, כי כל כך לא האמנתי שיהיה לי זוגיות טובה, שבכלל, כאילו לא התעסקתי בזה, שמתי את זה, זנחתי את זה בצד, ולא חשבתי על אם יהיו לי ילדים או לא. יכול להיות זה יתפוס אותי מאוד מאוד מופתעת, כי יש לו גם כאלה הסברים על איך להיות אבא זה לא התפקיד שלו, ויש לו המון תפקידים אחרים, אבל את זה הוא לא, ואני מאוד מבינה אותו, אני גם חושבת שזה נכון. הקטע של ההיריון תמיד הפחיד אותי. הקטע של הלידה עוד יותר, זאת אומרת, אני ידעתי שללדת בלידה רגילה, אני לא ילד. זאת אומרת, זה בטוח שאני אעשה את זה בקיסרי, כי אני צריכה לדעת מתי זה קורה, ואני צריכה לדעת שאני בשליטה על הדברים. אין דבר כזה שזה כאילו, אני מחכה. מה זה, אנחנו בשנות ה-2000, מה לחכות לאיזה, כאילו, מה קרה? אבל את יודעת שכשיהיה לך ילד או ילדה, את כל הזמן תחכי. את לא תהיי בשליטה בכלל. זה כאילו אשליה, זה הכל אשליה. הכל אשליה, נכון, אנחנו יכולים באמת. אבל כן, ספציפית בקטע של הלידה, כאילו לחכות
לרגע שיהיו צעירים וירדו המים, כן. וזה לא. והיה רגע באמת שממש בחרת שלא? אקטיבית? לא. הכרתי בחיים נשים שלא החליטו לא לעשות ילדים, גם בתוך זוגיות וגם לבד, וזה תמיד מאוד משך אותי. קיצור, אז אני אומרת, כאילו, מתי החלטתי שלא? אני חושבת שכל פעם שאני שומעת איזה טנטרום מבחוץ, אנחנו גרים בקריית אונו, יש שם מרפסות, את יודעת, פתוחות לפארק, וכל פעם שאני שומעת איזה ילד בטנטרום, אנחנו מסתכלים מאוד אחד על השני, ואומרים, we're good. כאילו, זה נותן לנו כזה פרספקטיבה של מה אנחנו חוסכים מעצמנו. כן. ותגידי, מה את חושבת שיהיה איתי? מה אני אעשה? וואו, במקרה שלך, תשמעי, זה לא פשוט. אני באמת קיבלתי איזושהי הזדמנות לבחון את הדבר הזה בלי לחץ מהבן זוג. למרות שכן יש לחץ, כי הוא לא רוצה. תחשבי, להביא ילד עם מישהו שלא רוצה, אז ברור מישהו מפסיד. מישהו מפסיד. אצלי אין לחץ. כן. את מבינה? זה לא שמישהו לוחץ עליי. איך זה גורם לך להרגיש שאת לא מחליטה? אני מרגישה אשמה. אני מרגישה אשמה. אבל אני צריכה ממך תשובה מה יהיה איתי. אני חושבת שאת לא תעשי משהו שאת תסבלי בו, אוקיי. כי זאת פשוט לא מי שאת. אבל כן, אין, לכל דבר יש מחיר, ואני לא חושבת שאת תשלמי מחיר שאת לא מוכנה לשלם. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million.